היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני סוף סוף עושה סרטון שאם אתם עוקבים אחריי הרבה זמן, אתם שמעתם אותי כבר בכל מקום אפשרי אומרת שאני מתה לעשות את הסרטון הזה. אם במקרה הגעתם לסרטון הזה ואתם לא יודעים מי אני, אז היי, אני אשלי וקסון בקשי. אני עושה סרטונים כבר הרבה שנים ליוטיוב, בעיקר בתחום הביוטי והלייפסטייל, אבל לפני חצי שנה בערך התחלתי ללמוד גם לימודי תזונה, והחלטתי שאני הולכת לשלב סרטונים בנושאי תזונה גם בערוץ שלי. אז אם אתם אוהבים את זה, לא לשכוח להירשם לערוץ שלי וללחוץ לייק, ככה אני יודע שאהבתם את זה ושאתם מעוניינים שאני אמשיך. אז היום אני עושה סרטון שלם מוקדש למאכל ספציפי שכל החיים שלי הייתי בטוחה שזה השטן ושזה אחד הדברים הכי גרועים לאכול, ואתם יודעים מה? ממש ממש הופתעתי לגלות לאחרונה שכל כך כל כך טעיתי, ואני בטוחה שיש המון אנשים שעכשיו רואים את הסרטון הזה ופשוט אתם תצאו מהסרטון הזה, אני מבטיחה לכם, נורא נורא מופתעים. אז במשך שנים דיברו על זה שחמאה זה באמת אחד הדברים הלא בריאים, וראינו בשוק כל כך הרבה תחליפים, ובעצם עודדו אותנו הצרכנים להשתמש בכל מיני תחליפים כמו שמנים צמחיים וכמו מרגרינה. היום אני חושבת שרוב האנשים יודעים שבעצם שמנים צמחיים ומרגרינה זה דברים שהם פחות בריאים, אבל למרות זאת עדיין יש מיתוס מאוד גדול סביב חמאה. אז בואו אני אשבור לכם כמה מיתוסים ונכיר קצת יותר טוב את החמאה. אז קודם כל קצת נתונים יבשים. אז חמאה בעצם מורכב מ-80% שומן, 20% פחות או יותר מים. מתוך ה-80% האלה של השומן, בואו נפרק אותם ונבין בדיוק איזה סוגי שומן יש בתוך החמאה שלנו, כי לא כל סוג שומן הוא אותו דבר. ולמעשה בחמאה יש מעל 400 סוגים שונים של חומצות שומן. אז מתוך ה-80%, 70% מאלה זה שומן רווי, 25% זה שומן חד בלתי רווי, ואם אתם לא יודעים, אז שומן חד בלתי רווי כבר די מוסכם, שומן מאוד מאוד בריא לנו. זה אותו סוג שומן שבעצם יש באבוקדואים ובשמן זית ובאגוזי מלך לצורך העניין. שומן רב בלתי רווי שהוא הטיפונת יותר בעייתי זה רק 2.3%. 11% זה short chain fatty acids. הייתי חייבת להשתמש בגוגל כדי לדעת איך אומרים את זה בעברית. חומצות שומן קצרות שרשרת. אחד החומצות שומן האלה זה butyric acid, או בעברית חומצה בוטירית. זה חומצת שומן שמאוד מאוד מאוד בריא, הוא מגיע מהחי בלבד. הדבר העיקרי שהוא עושה זה בעצם מוריד דלקתיות במערכת העיכול, ולאחרונה אני בעצם לומדת המון על העניין הזה של דלקתיות בגוף ובעיקר דלקתיות במערכת העיכול. מסתבר שרובנו ממש ממש סובלים מדלקתיות בגוף ואנחנו אפילו לא יודעים את זה, ואפשר לשנות את זה לגמרי עם התזונה. כל מה שיכול לעזור להוריד כאבי בטן, אני תמיד בעד. אוקיי, שומן טרנס, האויב הגדול, נכון? נכון, אבל בחמאה יש גם שומן טרנס, אבל אתם תהיו מאוד מופתעים לגלות שדווקא הסוג טרנס שיש בחמאה זה סוג מאוד מאוד טוב, ואפילו יש תוספים היום שמייצרים בדיוק בשביל זה, שאנשים ייקחו את השומן הזה, קוראים לזה CLA, אם שמעתם על זה בעבר. באנגלית זה Conjugated Linoleic Acid. הסיבה שהיום מייצרים את זה באופן מלאכותי כדי לשים בתוך קפסולה, כדי שאתם תיקחו את זה בתור תוספת, זה בעצם בגלל שאחד הוא עוזר למנוע סוגים רבים של סרטן, ושתיים הוא הוכח לעזור בהפחתה במשקל. אז אנשים שסובלים מהשמנת יתר, בעצם הרבה פעמים לוקחים את התוסף הזה. אבל היי, לא צריך לקחת שום תוסף, פשוט אוכלו חמאה. יש בעצם שני סוגים של שומן טרנס, ואתם לא תמצאו בחמאה את הסוג טרנס הלא טוב, הלא בריא. הסוג שומן טרנס שאנחנו מדברים עליו שהוא באמת לא בריא, זה הסוג המלאכותי שמיוצר בעיקר על ידי שמנים צמחיים, שבעצם מכניסים לנו בתוך כל מיני מאכלים מעובדים, כמו מאפים, כמו צ'יפסים, דברים כאלה, וזה בעצם הסוג שהוא כבר לא חוקי בהרבה מדינות בעולם. אבל שוב, בחמאה, הסוג חמאה טרנס זה דווקא סוג שטוב לנו, שבריא לנו. בנוסף לכל, חמאה מאוד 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 עשירה בויטמינים, בעיקר הויטמינים שבעצם נספגים בשומן. אז יש לנו את ויטמין A. אם אתם כמוני ואתם חובבי ביוטי, אז בוודאי שאתם כבר מכירים את ויטמין A, שיש לנו בעצם את רטין A או רטינול, שהם נגזרות של הויטמין A, שזה נהדר לאור, לשיער ולהכל. אז הרבה מאיתנו מורחות ויטמין A על הפנים, אבל כמובן שמאוד מאוד בריא לנו גם לצרוך ויטמין A דרך האוכל שלנו. אז למעשה בחמאה יש המון בטא קרוטן, ופה יש לי טיפ
צדדי שאני רוצה להגיד לכם על חמאה. כשאתם קונים חמאה, אז איך לדעת איזה חמאה לקנות? ככל שהחמאה תהיה יותר צהובה בצבע, עשירה ככה עמוקה בצבע, אתם תדעו שבאמת יש שם יותר בטא קרוטן. בטא קרוטן זה בעצם החומר שהופך את הגזרים שלנו לכתומים, את הבטטה שלנו לכתומה, ולכן אתם תראו באמת את הגוון הצהוב, כמה שיותר צהוב עמוק בחמאה, זה מעיד על כך שיש בו יותר בטא קרוטן. יש בחמאה גם ויטמין D3, לא ויטמין D2, זה בעצם הסוג שמוסיפים לנו לחלב וכאלה, אז לא, הסוג הכי טוב, D3, ויטמין D3. יש בו גם ויטמין E שמאוד מאוד חשוב. ויטמין E כמובן זה נוגד חמצון ומעולה לכל מה שקורה אצלנו בגוף, ובדרך כלל חסר לנו הרבה ויטמין E. ובחמאה יש גם המון ויטמין K2, ממש כמו שיש בקייל. ויטמין K2 מאוד מאוד בריא, מאוד מאוד חשוב לנו למניעת אוסטיופורוסיס, בעצם מחלות עצמות שיש בעתיד, במיוחד לנשים, שזה קורה להם הרבה פעמים אחרי גיל המעבר עם הירידה של אסטרוגן בגוף. וויטמין K2 מאוד מאוד חשוב למניעה של מחלות לב והתקפי לב וכן. רגע, אז מה אני אומרת פה שחמאה בעצם זה טוב לנו למניעה של התקפי לב? האם חמאה תורמת לבריאות הלב? קודם כל, אכילה של חמאה מעלה את ה-HDL, מה שאנחנו קוראים לזה הכולסטרול הטוב. אבל גם הוא מעלה את ה-LDL, שהוא כביכול הכולסטרול הרע, אבל האם הוא באמת הכולסטרול הרע? אז מה שאף פעם לא סיפרו לנו זה שבתוך LDL יש בעצם שני סוגים, וחמאה מעלה רק את הסוג LDL שבעצם גדול ועברירי ולא באמת סותם עורקים, ולכן זה לא ממש מדויק להגיד שהוא סותם עורקים, שהשומן הרווי הזה סותם עורקים. זה פשוט לא נכון, היו מלא מחקרים שניסו להוכיח את זה ולא הצליחו, ועד היום אין מחקר אחד שהוכיח שאכילה של חמאה מביא או אכילה של שומנים יותר נכון, מביאים להתקפי לב. לא. יש מלא מחקרים שמראים שדווקא דברים אחרים, כמו פחמימות, כמו אוכל מעובד, כמו שמנים צמחיים. אתם חייבים להבין שיש המון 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 פוליטיקות והמון המון כסף מאחורי כל המחקרים האלה. וכל המחקרים שבעצם פרסמו בעשורים האחרונים, מי שמימן אותם זה תעשיות שרצו שיהיו תוצאות מסוימות למחקרים האלו. אז הכל שם פוליטי, הכל שם עניין של כסף, ולצערי גם אני חשבתי במשך שנים שחמאה זה השטן, שזה האויב. ויותר מזה, שומן רווי גם בין היתר עוזר להעביר מסרים מהמוח לגוף, וגם אחראי על רמות הסטרס בגוף. זאת אומרת, יכול להיות, אני אפילו לוקחת את זה עד לכאן, יכול להיות שאנחנו בעצם מרגישים יותר סטרס כשחסר לנו שומן רווי, והסטרס בעצם זה שמוביל למחלות לב. אין על זה מחקר מוכח, אבל זה סתם התיאוריה שלי. אבל מה שכן מוכח זה שהצריכה של חמאה בעצם מורידה את הליפופרוטין A. ובגדול אני לא רוצה שהסרטון הזה יהפוך להיות יותר מדי כאילו לתוך כל מיני מונחים שלמדתי בספרות עכשיו, אבל בגדול הליפופרוטין A זה מה שגורם למחלות לב. ואכילה של חמאה מורידה את זה. מה שממש ממש ממש חשוב זה שאת החמאה שאתם בעצם קונים, דיברתי קצת בהתחלה לגבי הבטא קרוטן, אבל מאוד מאוד חשוב גם לצרוך חמאה שהוא אורגני ומגיע מ-grass-fed cows, זאת אומרת מפרות שאכלו דשא. לצערי כאן בארץ זה מאוד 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 קשה, אין לנו כל כך grass-fed פה, רק בחורף, רק שבאמת יש לנו דשא והפרות שלנו יכולות לאכול את זה, אז זה מאוד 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 קשה. אני עשיתי טיפונת מחקר ומצאתי בעצם את החמאה הזו של קוראים לזה ואליו, וזה מפינלנד. עשיתי טיפונת מחקר והגעתי אפילו כאילו לאתר שלהם, והבנתי שהם עשו איזשהו שינוי לפני כמה שנים, וכל המוצרי חלב של החברה הזאת מגיעים מ-grass-fed cows, ולכן זה מה שאני מצאתי. אם לכם יש המלצות איפה אפשר למצוא grass-fed butter כאן בישראל, אני אשמח שתרשמו לי את זה כאן למטה. כמובן שעוד יותר בריא מחמאה זה פשוט גי. גי זה בעצם חמאה מזוקקת, אפשר להכין את זה בבית, בעצם מרתיחים את זה וכאילו כל פעם לוקחים את השכבה מלמעלה, או שאפשר לקנות גי. זה נורא נורא יקר, מי שרוצה יכולה להכין בבית. אני אישית פשוט ממש אוהבת חמאה.
ולכן אני רוצה שתצאו מהסרטון הזה במחשבה אחרת לגמרי לגבי חמאה. זה לא השטן. ובפעם הבאה שאת או אתה אוכלים חמאה ומישהו אומר לכם, מה קורה פה, זה לא בריא, אז אתם יכולים להפנות אותם לסרטון הזה. אז תודה רבה שהייתם איתי, אני מקווה מאוד שלמדתם משהו. אם יש לכם שאלות, תגובות, טענות, משהו, למדת בתגובות. Love you all.